טוב, שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו היום. שמי רועי גמליאל, אני סולושנס ארכיטק ב-AWS. איתי נמצאים היום גם קובי שטרית, גם הוא מ-AWS, ודן גלייזר מיות פה שיעלו בהמשך לבמה. והסשן היום מתרכז במה חדש באמזון אופן סרץ', יש לנו המון לספר לכם. אנחנו נתחיל באיזושהי סקירה קצרה של פרויקט האופן סרץ', האופן סורס, ומה התחדש בו. נמשיך בלדבר על פיצ'רים חדשים באזורי האופריישנס, וגם נדבר על החידושים באופרינג הסרברלסי שלנו. לאחר מכן דן יעלה לבמה ויספר לנו על מיגרציה די מדהימה שיות פה ביצעו מ-Self-Managed Elastic Search אל Amazon Open Search, שלנו גם הרבה בקהל מיות פה אני חושב, ובחלק האחרון קובי יספר לנו על חידושים באזורי ה-Generative AI ו-Zero ETL. אז בואו ונתחיל. אז Open Search הוא פרויקט קוד פתוח שעליו מבוסס השירות המנוהל שלנו. למעשה Open Search במהותו הוא מנוע חיפוש אופן סורסי, מבוסס רישיון אפאצ'י, גרסה 2.0, שנוצר אי שם בשלהי 2021 כפורק מגרסה 7.10.2 של אלסטיק סרץ'. בתקופה של קצת פחות משלוש שנים הגענו כבר ליותר מ-500 מיליון הורדות, כאשר הכפלנו את מספר ההורדות רק בשנה האחרונה. יש לנו יותר מ-70 שותפים בקהילה, כמו Log.io ו-CoreLogics, ומספר הקומיטרים לקודבייס כבר עלה על 1,500 אנשים. אופן סרץ' זמין כשירות מנוהל בכל פלטפורמות הענן המרכזיות, ב-AWS כמובן, באופן נייטיבי וגם באורקל, אבל גם בעזרת השותפים שלנו, בונזאי ואייבן, הוא זמין גם ב-GCP וב-Azure. רק בשנה האחרונה, הפרויקט שחרר כבר 5 גרסאות לאוויר העולם, ולא 4, כי היום בבוקר יצאה הגרסה האחרונה של 2.15. אז הקוד הפתוח מאפשר לכם להתקין את אופן סרץ' על מגוון פלטפורמות, מהמחשב הלוקלי שלכם בעזרת דוקר בצורה מאוד פשוטה, ועד קוברנטיס בענן. AWS מציעה את Amazon Open Search, השירות המנוהל שלנו, שהמהות שלו היא להקל עליכם להרים קלאסטרים של Open Search בצורה מיטבית, לבצע להם סקיילינג ולנהל אותם מבחינה אופרטיבית ביום-יום. לשירות יש אינטגרציות רבות עם שירותים אחרים בתוך האקוסיסטם של AWS. אנחנו נדבר היום על Amazon SageMaker ואמזון בדרוק, אבל גם עם אחרים כמו Kinesis, MSK, CloudWatch, CloudTrail ועוד רבים וטובים. בנוסף, יש אופטימיזציות רבות לשימוש בשירות מבחינת עלות, כיוון שאתם יכולים להשתמש בשכבות חמות וקרות לשמירה של המידע, באינסטנסים מבוססי גרביטון, העובדה שאתם מקבלים סנאפשוטים שעתיים ל-14 יום בחינם, וגם זה שאתם לא משלמים על דאטה טרנספר בין ה-availability zones השונים שאתם משתמשים בשירות המנוהל. אז לאלו מכם שלא מכירים את Open Search, מטרת השירות היא לאפשר לכם לבצע חיפוש על כמויות מאוד גדולות של מידע, וכל זה בצורה אפקטיבית. יש 4 use cases מרכזיים שאנחנו באים לבחון את השירות. ה-use case הראשון היא היכולת לבצע חיפוש טקסטואלי, כלומר לקסיקלי, ולהגדיר רנקינג לתוצאות החיפוש שלכם על פי הצרכים העסקיים שלכם. תחשבו לדוגמה כמו חיפוש קטלוגי באמזון.com. ה-use case השני היא היכולת לקבל כמויות מאוד גדולות של מידע שמגיע בקצבים מהירים, הווה אומר סטרימינג דאטה, לשמור אותו בצורה יעילה וגם לאפשר חיפוש על הדאטה בצורה יעילה ומהירה. לדוגמה, כמו לוגים שמגיעים מהמייקרו סרוויסים שלכם. ה-use case השלישי, היכולת לבצע אנליזה על הדאטה שהכנסנו לפני רגע, לייצר דשבורדים, אגרגציות או לזהות אנומליות בני ריל טיים. ה-use case הרביעי הוא use case חדש יחסית, ועם ההתפתחויות החדשות באזורי הג'נרטיב AI, אנחנו רואים יותר ויותר לקוחות משתמשים ב-Open Search כדאטאבייס וקטורי, שיאפשר לכם לבצע חיפוש סמנטי, חיפוש היברידי, שבעצם משלב בין חיפוש סמנטי לחיפוש לקסיקלי, ואיך הם משתמשים ביכולות האלה כדי להעשיר את ה-Large Language Model שלהם בקונפיגורציות כמו RAG, Retrieval Augmented Generation. אני רוצה להפנות את תשומת לבכם לשני הבלוגים שמופיעים ב-QR codes מאחוריי. הם בעצם נותנים סקירה מעמיקה לפיצ'רים ששוחררו בשנה האחרונה. מפאת קוצר הזמן, אנחנו לא נדבר היום על כל הפיצ'רים שיצאו, אבל יצאו עשרות פיצ'רים גם לשירות המנוהל וגם כמובן באופן סורס עצמו, וכדי לקבל סקירה מעמיקה של כל הפיצ'רים הללו, אני ממליץ בחום לסרוק את הברקודים האלה, לצלם אותם ולהתעמק בזה אחר כך. ולפני שנצלול למה חדש, תשאירו את המצלמות למעלה, רציתי להציג בפניכם את Open Search Playground. Open Search Playground היא סביבת live demo של Open Search ה-Open Source, והיא בעצם מאפשרת לכם להתנסות ב-Open Search, ללא צורך בהתקנה, ללא צורך בהזדהות וללא עלות, וללא צורך גם בלטעון את המידע, כיוון שהמידע כבר נמצא שם. אתם יכולים לראות פיצ'רים חדשים לפני שהם יוצאים בשירות המנוהל, זה תורם להבנה של פיצ'רים חדשים, ובעצם מאפשר לכם באופן כללי להתנסות בקלות.
שימו לב שיש שלוש סביבות, הסביבה העליונה היא המרכזית, הסביבה האמצעית מתמקדת באזורי המשין לרנינג, והסביבה התחתונה מתמקדת באזורי האובזרבביליטי. אז אני רוצה להתחיל בחידושים שקשורים לאופרציה היומיומית של ניהול של דומיינים של Amazon Open Search. הכרזנו על שני סוגי אינסטנסים חדשים, משפחת ה-IM4GN ומשפחת ה-OR1. עוד רגע אני ארחיב על משפחת ה-OR1, אבל משפחת ה-IM4GN מאפשרת לכם בעצם, היא מתאימה ל-workloadים שהם storage intensive, מאפשרת לכם לחיבור של עד 30 טראבייט מסוג NVMe אל הדאטה נוד שלכם. הוספנו איבנטים מסוגים חדשים שיאפשרו לכם לבצע אוטומציה, והם נשלחים ל-Event Bridge ול-CloudWatch, לדוגמה כאשר AutoTune ממליץ על קונפיגורציה חדשה או שקיימת חבילת עדכון לשירות. למי שלא מכיר, AutoTune הוא בעצם פיצ'ר של השירות המנוהל, שמשתמש במטריקות מהקלאסטר שלכם, ובעצם מציע שינויי קונפיגורציה כדי להוריד עלויות ולשפר ביצועים. עבדנו קשה מאוד כדי לאפשר לכם שינויי קונפיגורציה לקלאסטר ללא blue-green deployment, לדוגמה, שינוי בסוג הדיסק, בגודל שלו, ב-IOPS או בthroughput. אנחנו מאפשרים היום להריץ dry run על שינויי קונפיגורציה לפני שהם קורים בקלאסטר, כדי למנוע בעיות בשינויים שכאלה. אנחנו מאפשרים לכם היום להגדיר חלון זמן שבו הקלאסטר שלכם יחסית לא עמוס, על מנת להתקין גרסאות או חבילות עדכון לשירות באופן אוטומטי. ולבסוף, הדבר שאני הכי אוהב, מאפשרים לכם לבצע ריסטארט בעצמכם לדאטה נוד בקלאסטר, או לתהליך בתוך הדאטה נוד, הווה אומר Open Search או Open Search Dashboard, וכל זה בצורה self-serviceית לגמרי, בעזרת ה-CLI, ה-API או הקונסול. אז בואו נדבר רגע על משפחת ה-OR1 שהזכרתי מקודם. ב-Reinvent האחרון הכרזנו על המשפחה הזאת, משפחה חדשה של אינסטנסים לשירות המנוהל, והיא בעצם, יש לה פוטנציאל שיפור של עד 80% באינדקסינג throughput, עוד רגע אני אסביר איך, ו-30% שיפור בפרייס פרפורמנס. ושימו לב שהמשפחה הזאת שומרת את הדאטה שלכם ב-S3, ככה שאתם מקבלים את הדורביליטי של S3 עבור הדאטה שלכם. ומעל הכל, השירות עצמו יבצע ריקאברי אוטומטי לאינדקסים אדומים מהקופי שיש לו ב-S3. מצד ימין בשקף אתם יכולים לראות את סוגי האינסטנסים במשפחה, כמות ה-VCPU, הממורי והמקסימום סטורג' שתוכלו לחבר לכל דאטה נוד. כדי להבין לעומק את החידוש במשפחת ה-OR1, אני חייב להסביר קודם מה זה סגמנט רפליקיישן. סגמנט רפליקיישן היא יכולת שנוספה לאופן סורס בגרסת אופן סרץ 2.7. באופן דיפולטי, אופן סרץ לא משתמש בסגמנט רפליקיישן, הוא משתמש בדוקיומנט רפליקיישן. ובאסטרטגיה הזו, הדאטה קודם כל נשלח לפריימרי שארד, שם הוא מומר לסגמנטים של לוסין, ואז נכתב לדיסק. לאחר מכן, הדוקומנט המקורי, ואני מדגיש, המקורי, יישלח לכל אחת מהרפליקות שלכם, וגם שם הוא יעבור בדיוק את אותו תהליך אינדקסים. התהליך הזה טוב אם אתם מעוניינים בקונסיסטנסי מיידי, אבל אתם משלמים על זה בכוח עיבוד בכל אחת מהרפליקות שלכם. בשימוש בסגמנט רפליקיישן, שני הצעדים הראשונים יישארו אותו דבר. הצעד השלישי הוא זה שישתנה. במקום לשלוח את הדוקומנט המקורי, אנחנו שולחים לרפליקות שלכם את הסגמנטים של לוסין שכבר עברו עיבוד. וככה אנחנו משחררים משאבי מחשוב מהדאטה נודים שעליהם יושבות הרפליקות שלכם. ובדיוק ביכולת הזאת נשתמש את משפחת ה-OR1. כמו שאפשר לראות בשקף, בשלב האינדקסינג אנחנו לוקחים את הסגמנטים, כותבים אותם ל-S3, ואז דאטה נוד אחר שעליו יושבת רפליקה, קורא את המידע מ-S3. בעצם על הרפליקה שלנו לא מתבצע תהליך האינדקסינג מחדש. תהליך הכתיבה ל-S3 הוא סינכרוני, ותהליך הקריאה מ-S3 הוא אסינכרוני. והשימוש בסגמנט רפליקיישן משפר את הפרופוט שלכם, כי תהליך האינדקסים מתבצע רק פעם אחת. בנוסף, אנחנו מקבלים ריקאברי אוטומטי עם RPO של 0, במקרה ויש לנו בעיה בפריימרי שארד שלנו, אני מזכיר, הסורס אוף טרוט שלנו הוא S3, והוא זה שמאפשר לנו לעשות את זה. עכשיו, חשוב לי לציין, סוגי האינסטנסים האלה מתאימים ל-workloadים שהם write intensive, כמו לוגים, שמאפשרים גישות בצד האפליקטיבי, שהם eventually consistent, ושה-refresh interval שלכם, by definition, יהיה גדול מ-10 שניות. עוד פיצ'ר ששווה להזכיר, במיוחד פה בסאמיט בתל אביב, אני מקווה שכולם פה דוברי עברית בסשן הזה, הוא פלאגין חדש שמאפשר לכם להגדיר אנליזה למסמכים בשפה העברית.
הפלאגין הזה נתמך מגרסת OpenSearch 2.11 ומעלה, הוא מבוסס על רישיון MIT והוא מכיל בתוכו טוקנייזרס, טוקן פילטרס ואנלייזרים. מאוד פשוט להתקין אותו בגרסאות קיימות, אתם יכולים לראות את זה בסקרינשוט בשקף עצמו, והרבה מאוד לקוחות שאלו אותנו מתי OpenSearch יתמוך באנליזה למסמכים בשפה העברית, ואני ממש שמח לחלוק את זה פה איתכם. אז כמו שכבר שמתם לב, השירות המנוהל של Amazon OpenSearch מגיע עם מגוון רחב של אפשרויות בחירה. כדי להגדיר קלאסטר, אתם צריכים לבחור את סוגי האינסטנסים, סוגי המעבדים, סוגי הסטורג', כמה רפליקות יהיה לכם, כמה פריימרי שארץ וכן הלאה. לקוחות פנו אלינו ושאלו אותנו איך אנחנו יכולים לעזור להם יותר להתמקד בשימוש בשירות ופחות בתחזוקה שלו. בדיוק מהסיבה הזאת, כבר שנה שעברה, הכרזנו על Amazon OpenSearch Serverless. אני מזכיר שסרברלס היא קונפיגורציית אוטו-סקיילינג לשירות המנוהל שלנו, והיא מאפשרת לכם להגדיל ולהקטין את כמות הקומפיוט קפסיטי שלכם באופן אוטומטי, לפי ה-workload שלכם. שימוש בסרברלס מסיר מכם את האתגרים הקלאסיים בניהול של קלאסטרים של OpenSearch, כיוון שהוא מנהל בעצמו את מספר השארדים, הגודל שלהם וה-life cycle של האינדקסים שלכם. הוא מנהל בעצמו את עדכוני התוכנה ועדכוני ההבטחה של OpenSearch בצורה שקופה לגמרי למשתמש, והוא גם נבנה על בסיס אותם APIs ואותם קליינטים שאתם משתמשים בהם היום, כך שמעבר לסרברלס מפרוויז'ן קלאסטרס הוא מאוד פשוט. ממש לאחרונה, הכרזנו על תמיכה בחיפוש וקטורי כחלק מ-OpenSearch Serverless. עכשיו חשוב לי להדגיש, OpenSearch כבר תומך המון שנים בחיפוש וקטורי, קובי יספר לנו עוד מעט על זה בהרחבה, אבל Serverless הוסיף את התמיכה הזאת ממש לאחרונה. כלומר, כשאתם מייצרים קולקשן בתוך OpenSearch, serverless, מעבר ליכולת להגדיר קולקשן מסוג search או time series, היום אתם יכולים להגדיר קולקשן מסוג vector search. זה מאפשר לכם בעצם להתחיל מהר ולהתנסות מהר ביכולות של חיפוש וקטורי כמו RAG, וכל זאת בצורה cost effective ויותר חשוב בפשטות ניהול. אפשר ליהנות מחיפוש היברידי, שמשלב חיפוש לקסיקלי וחיפוש סמנטי יחד, ומעל הכל יש לו אינטגרציה מאוד פשוטה עם שירותים אחרים כמו Amazon Bedrock, שמאפשר לכם בכמה קליקים בקונסול לקבל RAG, Retrieval Augmented Generation, מנוהל לחלוטין. אז אני רוצה לדבר רגע על משהו אחר, על Ingestion אל תוך Amazon OpenSearch. כשעובדים בסקיילינג גבוהים, Ingestion אל תוך Amazon OpenSearch, שירת פייפלן שכזאת, זה משימה לא פשוטה. מצד שמאל, יש לנו את הפרודוסרים שלנו. אלה הם המערכות שמייצרות את הלוגים. לדוגמה, מייקרו-סרוויסים שכותבים לדיסק. הדברים האלה בדרך כלל, הלוגים האלה, נאספים על ידי אייג'נטים, כמו Fluent Bit ו-Fluent D, ואז נשלחים אל תוך מערכות בפרינג כמו MSK, Kafka או Kinesis. ואז הם עוברים טרנספורמציה, אנריצ'מנטים על ידי מערכות כמו Logstash ולמדה, ורק אז, אחרי כל התהליך הזה, נשלחות אל תוך Amazon OpenSearch. כדי להקל על יצירת פייפלן שכזה, הכרזנו על Amazon OpenSearch Ingestion. זו שכבת Ingestion חדשה של Amazon OpenSearch, היא מנוהלת, היא serverless לחלוטין, והיא זו שמאפשרת לייצר את אותם Ingestion Pipelines. שימו לב, הפייפלנים שלכם רצים על בסיס OCUs, OpenSearch Compute Units, והם אלה שבעצם מריצים את הלוגיקה, והיכולת הזאת מבוססת על Data Prepper. למי שלא מכיר, Data Prepper הוא אחד מהפרויקטים ה-Open Sourcing, תחת המטריה, של OpenSearch, והוא זה שמאפשר להגדיר את אותם פייפלנים. השירות עצמו דואג לבאפרינג, טרנספורמציות, אנריצ'מנטים, וכל זה לפי חוקים דקלרטיביים שאתם מגדירים. והכי חשוב, השירות עצמו יבצע סקיילינג למעלה או למטה, לפי כמות הדאטה שאתם מעבירים אל הפייפלין שלכם. אז השירות מאפשר לכם לבצע אינג'סטשן למידע ממגוון מקורות. זה יכול להיות Open Telemetry Collector, S3, Direct HTTP, Kafka, ועוד רבים וטובים. הוא מאפשר לכם לבצע דידופליקציה, סמפלינג ופילטרינג של המידע לפני שהוא מגיע אל תוך הדומיין שלכם. תוכלו לנתב את המידע באותו פייפליין למספר יעדים שונים, כלומר מספר OpenSearch Domains וגם ל-S3. לאחרונה הכרזנו על תמיכה בבאפרינג של דאטה של עד 72 שעות, ככה שאם היעד שלכם של הפייפליין חווה איזושהי בעיה, השירות עצמו ידאג לבאפרינג, והוספנו גם תמיכה לסורסים חדשים, לדוגמה, במידה ותרצו לבצע מיגרציה לגרסאות חדשות של OpenSearch. ואם הזכרתי מיגרציות, אני ממש שמח להזמין לבמה עכשיו את דן גלייזר מיות פה. דן יספר לנו על מיגרציה סופר מעניינת שהם ביצעו, מ-Self-Managed Elasticsearch של Amazon OpenSearch, בעצם הסיבות שהובילו למיגרציה ומה הם למדו בדרך, ואני בטוח שמי מכם שעומד לפני אשגר שכזה, יוכל ללמוד הרבה מדן שהוביל את אותה מיגרציה.
בבקשה, דן. טוב, תודה רבה רועי. שלום לכולם. אז היום אני רוצה לשתף אתכם איך הצלחנו ביות פה לבצע מיגרציה של Elastic Search Cluster בגודל 50 טראבייט לאמזון אופן סרצ' וזירו דאונטיים. שמי דן גלייזר, אני סיניור בקאנד דבלופר ועובד ביות פה כבר 6 שנים. לאחרונה הובלתי את המיגרציה הזאת ואני כאן אספר לכם על התהליך. אז לפני שנתחיל, כמה מילים על יות פה. יות פה היא חברת e-commerce retention marketing platform, חברה שיש לה מספר מוצרים סינרגטיים שעוזרים לחנויות e-commerce לשמר את הלקוחות הקיימים ו-to reach out ללקוחות פוטנציאליים חדשים. בלב הפלטפורמה יושבת מערכת ה-CDP, Customer Data Platform, שאליה זורם מידע מכל המוצרים של יות פה, כולל אינטגרציות חיצוניות. המידע הזה מנותח ולבסוף מתורגם לפרופיל של שופר בחנות. בכך מערכת ה-CDP מספקת ללקוחות של יות פה, המרצ'נטים, מגוון use cases מבוססים על הדאטה של הלקוחות שלהם, השופרים. כאשר ה-use case המרכזי והרלוונטי לסיפור שלנו היא היכולת להוציא targeted campaigns על ידי יצירת סגמנטים של הלקוחות האלה. וכאן בדיוק נכנס לתמונה Elasticsearch, ששימש כמנוע חיפוש עבור הסגמנטציות. אז בואו נצלול פנימה לתוך הקלאסטר. מבחינת סקייל, הקלאסטר שירת אלפי קריאות וכתיבות בשנייה, ולכן היה מדובר בקלאסטר גדול עם 35 דאטה נודס, על גבי מכונות Network Optimized. הסיבה שהשתמשנו בסוג מכונות האלה היה גודל הפרופילים ולמעשה הדוקימנט. קלאסטר הכיל 60 מיליארד מסמכים, הוא הוגדר כקריטי ולכן רץ בקונפיגורציית מולטי-AZ על מכונות EC2 בקוברנטיס, בגרסת Elasticsearch 7.16. ועכשיו בואו נדבר על הכאבים שגרמו להבין שמשהו צריך להשתנות ואנחנו צריכים לעבור לשירות מנואל. אז קודם כל, תחזוקת הקלאסטר, שהיא כוללת שינויי קונפיגורציה שאנחנו עושים לאורך השנה, בין אם זה שינוי סוגי המכונות, הנודים, הדיסקים, פעולות שלקחו מאיתנו הרבה זמן ודרשו מאיתנו פוקוס מתמיד. בנוסף, היו הרבה תלויות בין המפתחים לצוות הדאב-אופס, שגרמו לנו לעיכובים נוספים ובזבוז משאבים. וכמובן הסטביליטי, כמו שכולכם יודעים, שינויים ידניים מביאים איתם גם לטעויות אנוש ואינסידנטים שיכולנו להימנע מהם על ידי תהליכים אוטומטיים. ולאור הכאבים האלה החלטנו לשקול את האפשרות לעבור לאמזון אופן סרצ' מהסיבה שזה שירות מנוהל שיכול לתת פתרון לבעיות שהצגתי, והעובדה ש-AWS, הקלאוד פרוביידר שלנו, אפשרה לנו לנוע מהר לבדוק את האפשרות הזאת. עם זאת, המיגרציה הזאת העמידה בפנינו מספר אתגרים. קודם כל, חוסר הניסיון שלנו עם אופן סרצ', גודל הקלאסטר, פה טעינו איך נבצע את המיגרציה בזמן סביר מבלי להשפיע על הפרודקשן קלאסטר. אתגר נוסף היה אי תאימות הגרסאות. גרסת אלסטיק סרצ' האחרונה שנתמכת באופן סרצ' היא 7.10, ואנחנו כבר היינו בגרסה 7.16. כמו כן, באופן סרצ' אין תמיכה במכונות נטוורק אופטימייז, כמו אלה שאנחנו השתמשנו בהן. ולכן לא ידענו מה תהיה ההשפעה במעבר למכונות מסוג אחר. פרפורמנס טסטינג, איך נוודא שהביצועים של הקלאסטר החדש יהיו לפחות טובים כמו הקלאסטר שלנו בפרודקשן. וכמובן, איך עושים את כל זה מבלי להשפיע על הלקוחות. ובגלל כל האתגרים האלה, קיבלנו החלטה אסטרטגית לצאת ל-POC שיכלול מיגרציה של כל הדאטה, לא חלק מהדאטה, כל הדאטה כבר בשלב ה-POC, ואת ה-POC הזה חילקנו לחמישה שלבים. Functionality, Operational, Data Migration, Performance ו-Cost. היום אנחנו נתמקד בשלושת השלבים האחרונים, אבל בכל זאת כמה מילים על שתי השלבים הראשונים. ב-Functionality המטרה הייתה לבדוק למצוא יותר נכון את הגרסת אלסטיק, גרסת אופן סרצ' שתואמת לאלסטיק סרצ' קליינט שלנו, ועשינו את זה על ידי הרצת סיסטם טסט מול גרסאות שונות של אופן סרצ', וכאן החלטנו שאנחנו מתקדמים עם גרסת אלסטיק 7.10. באופרשנל, המטרה הייתה לוודא שאופן סרצ' בכלל נותן לנו מענה לכל פערי הניהול והתחזוקה לפני שאנחנו צוללים למיגרציה, ועשינו את זה על ידי הרמת קלאסטר זמני ששימש כפלייגראונד. אחרי שסגרנו את שתי הפינות האלה, המשכנו לשלב העיקרי של ה-Full Data Migration. אז בהתחלה התחלנו בבדיקת הכלים שיכולים לשמש אותנו למיגרציה של הדאטה.
אז האפשרות הראשונה והטריוויאלית שחשבנו עליה, טעינה של סנאפשוט. אנחנו לא יכולנו להשתמש באפשרות הזאת בגלל השוני בגרסאות האלסטיק. רמוט ריינדקסינג, גם כלי שבעצם נפסל, כי הוא דורש לפתוח פאבליק URL לקלאסטר שלנו, ולא יכולנו לעשות את זה בגלל הפאבליק פרייבט דאטה שהוא מחזיק. אופן סרצ' אינג'סטשן, כלי שבדקנו בזמנו, וגילינו שהוא לא תומך במיגרציה מ-Self-Managed Cluster, אבל לפי דבריו שרואי, היום כבר הם הכניסו את התמיכה, אז אפשר לבדוק גם את האפשרות הזאת. ולבסוף בחרנו ב-Logstash, שזה גם הכלי המומלץ על ידי Open Search למיגרציה של גרסאות Elasticsearch 7.11 ומעלה. אז בשלב הראשון, כדי להימנע מהעומס על ה-Production Cluster שלנו, וכדי להבין בכלל איך המיגרציה משפיעה על ה-Source Cluster, הרמנו קלאסטר נוסף, זמני, זהה לזה של פרודקשן, ואליו טענו את הסנאפשוט מפרודקשן. על הקלאסטר הזמני הזה הרצנו את לוגסטש כדי להעביר את הדאטה לאופן סרצ'. ופה חשוב להדגיש שזה היה שלב ארוך, איטרטיבי ומתסכל. היו לנו הרבה כישלונות, גם כישלונות out of memory וטיימאוטס, גם בלוגסטש, גם בקלאסטרים. עד שהצלחנו למצוא את הסטאפ המתאים כדי להשלים את המיגרציה. אבל בסופו של דבר הצלחנו להשלים את המיגרציה תוך 9 שעות, כאשר כשהתחלנו את הפרויקט הזה, חשבנו שזה ייקח לנו לפחות כמה ימים לעשות את זה. ועכשיו אני אשמח לחלוק איתכם ככה את ה-takeaways שבזכותם הצלחנו להתגבר על הקשיים שחווינו בשלב הזה. אז קודם כל, פרלליזם. אפשר למקבל פייפליינים של לוגסטש, כמה שצריך כדי להגיע לזמן המיגרציה שאליו אתם שואפים. במקרה שלנו הרצנו 60 לוגסטשים, אחד פר אינדקס. צריך לפנק את לוגסטש בזיכרון. כמו שאמרתי, חווינו הרבה שגיאות out of memory, עד שהגענו ל-45 ג'יגה זיכרון לכל אינסטנס של לוגסטש, אז עדיף שתתחילו גבוה ומקסימום תרדו. חשוב להבין ולהתאים את ההגדרות המרכזיות של לוגסטש. יש להם השפעה ניכרת גם על הקצב וגם על המשאבים שלוגסטש צורך. צריך לעשות scale out לשני הקלאסטרים, גם לטארגט וגם לסורס, בגלל כמות הקריאות והכתיבות במקביל. כדי למקסם את הכתיבה בטארגט קלאסטר, אז צריך לדסבל את ה-refresh interval ולהגדיר 0 רפליקות לאינדקסים. וכמובן, data integrity, חשוב לוודא, אפילו בצורה מדגמית, שהדוקימנט שלכם בטארגט קלאסטר זהים לאלה שבסורס. אנחנו גילינו שלוגסטש מוסיף שדות כמו טיימסטמפ וורז'ן לתוך המסמכים, ושפשוט הורדנו עם לוגסטש פילטר, אבל אם היו נשארים שם, זה עשה לנו הרבה בעיות בפרודקשן. אז לאחר שסיימנו בהצלחה את שלב הדאטה מייגרשן, עברנו לשלב בדיקת הביצועים. אז לפני שאני אסביר כיצד ביצענו את הפרפורמנס טסט, תחילה בואו נסתכל ב-high level איך המערכת שלנו נראית בפרודקשן. אז יש לנו שכבת buffering של קפקא, שממנה זורמים האיבנטים ל-ingestion pipeline, ומשם נכתבים כפרופילים ל-Elasticsearch. מהצד השני, יש את ה-profiles API, שקורא את הדאטה לטובת הסגמנטציות. ב-POC יצרנו סביבה מקבילה, שגם אותה חיברנו לקפקא בפרודקשן עם consumer group אחר, והרמנו profiles API נוסף עם כתובת שונה, כאשר הפעם שניהם מחוברים כבר לאמזון אופן סרצ' לאחר המיגרציה. את הלואוד בטסטים בצד של האינג'סטשן יצרנו על ידי הזזת האופסט של הקפקא אחורה ומשחק עם כמות הקונסיומרים, ובצד של ה-API השתמשנו בכלי שנקרא K6, שזה Load Testing Tool, שפשוט הגדרנו בו את כל הקריאות הנפוצות שלנו ממש כמו בפרודקשן. בטסטים עצמם היה לנו חשוב להגדיר שני יעדים, לבדוק את הביצועים תחת ה-regular load, כלומר בשגרה, וגם לבדוק את ה-high load שמגיע לקצבים של 11,000 כתיבות בשנייה ו-5,000 בקריאה. וזאת כדי לוודא שגם ב-Black Friday הקלאסטר שלנו יתפקד כמצופה. ובזכות הסטרס טסט הצלחנו לקבל ביטחון ולייצר את הקונפיגורציה האופטימלית ב-Open Search עבור העומסים השונים. כמו שאתם יכולים לראות, המכונות אינן זהות וזה נובע מהשונים בסוגי המכונות שזמינות באופן סרצ'. בהתחלה ניסינו באופן סרצ' קונפיגורציה שיותר דומה ללגאסי קלאסטר שלנו, אבל הטסטים נכשלו.
ולכן בסוף בחרנו בקונפיגורציה שיש לה יותר מכונות, אבל שימו לב שהם רק עם חצי מכמות ה-CPU. וזה נתן לנו באוברול יותר נטוורק וזיכרון לקלאסטר, שהתגלו כחסרים בטסטים. אז לאחר שמצאנו את הקונפיגורציה המתאימה, המשכנו לשלב הבא והאחרון של חישוב העלות הסופית. וכאן הופתענו. אפילו שהשתמשנו בשירות מנוהל, שהנטייה לחשוב שהוא יותר יקר, גילינו שאנחנו עומדים לחסוך 11% בעלויות. ירידה שנבע מה-Cross-AZ Network, שאנחנו לא משלמים עליו ב-Manage Cluster, כנה לגבי הסנאפשוטים, והעובדה שיכולנו להשתמש באינסטנסים מבוססי גרביטון, הוזיל לנו עוד את המחיר. עכשיו שתבינו, לעבור, לבדוק ולעבור למכונות כאלה בשירות המנוהל זה היה קל. ולעשות את המיגרציה הזאת למכונות גרביטון בקלאסטר שהוא self-service זה מאוד קשה, והחלטנו לוותר על ההרפתקה הזאת. ובזאת סיימנו את ה-POC, שנתן לנו מענה לכל האתגרים שחששנו מהם בהתחלה, צברנו ניסיון, ראינו כי טוב, והמשכנו למיגרציה של פרודקשן. עכשיו זה כבר היה החלק הפשוט יחסית, והיה מבוסס על כל הדברים שלמדנו במהלך ה-POC, שזה היה סוד ההצלחה. אז מי שמעוניין לשמוע בהרחבה גם את החלק הזה, יש לנו הרצאה נוספת ומקיפה יותר שעשינו, שעברנו ב-Open Search Conf בחודש שעבר. מוזמנים לסרוק את ה-QR ולצפות בו בזמנכם, הוא יהיה זמין גם בסלייד האחרון. אז לאחר שדיברנו על ה-POC ועל המיגרציה, בואו נסתכל קצת על הטיימליין כדי להבין כמה זמן לקח לנו כל התהליך. אז התחלנו את הקיק-אוף בדצמבר 23, בינואר 24 הרצנו את ה-POC, בתחילת פברואר, תוך כמה ימים, השלמנו את המיגרציה, במרץ כבר עשינו שינויים בסטורג', ב-IO, בסרופוט, שלא היו מנוצלים כדי להוזיל עוד קצת בעלויות, וכל זה העניין של כמה דקות של שינוי טראפורם בלי שום תלות בצוותים אחרים. באפריל כבר הרמנו עוד קלאסטר על גבי הדאטה הזה לצורכי אנליטיקות, גם זה העניין של טראפורם, וכך למעשה נראה לוח הזמנים. ועכשיו אני רוצה לחלוק איתכם עוד כמה נקודות שככה למדנו מכל התהליך. אז חשוב לעשות מדי פעם רוויזית ל-Self-Managed Solution שלכם, במיוחד כאלה שלוקחים כמשאבים שיכלו להיות מושקעים במוצר שלכם במקום בתשתית, לנו לקח קצת זמן. Thorough POC, משפט אחד, קשה ב-POC, קל במיגרציה. חשוב לתעד בפירוט את השלבים והמסקנות שלכם לקראת המיגרציה, כך שבמיגרציה פשוט רצים על מתכון, ובכל שלב ושלב אני ממליץ לכם, תרשמו לעצמכם איך אתם עושים רולבק, זה יקנה לכם הרבה ביטחון בתהליך. מבחינת שלבים הבאים, אנחנו רואים את המחויבות של AWS ל-Open Search, ולכן אנחנו נעביר עוד קלאסטרים נוספים ביות פה. בקלאסטר הנוכחי אנחנו מתכננים לעשות upgrade לגרסה האחרונה, כדי ליהנות מכל הפיצ'רים והשיפורים שרועי הציג לנו, וזה הכל. תודה רבה לכם על ההקשבה. יש כאן את ה-QR. ואם יש לכם עוד שאלות, מוזמנים לפנות אליי באופליין. מכאן אני אביא את השרביט לקובי, שיספר לכם על עוד חידושים ב-Open Search. תודה רבה. אז תודה רבה לדן, זה בהחלט מאוד מרשים מה שהצלחתם להשיג כאן. כיף גדול שחלקת את זה איתנו על הבמה, ובכלל כיף גדול לעבוד איתכם. אז שלום, שלום לכולם, צהריים טובים. לי קוראים קובי שטרית, אני סולושן ארכיטקט ב-AWS, ואני רוצה ברשותכם שנחזור ונזכור את היכולות החדשות של אמזון אופן סרצ'. הנושא הבא שאני רוצה לדבר איתכם עליו הוא יכולת ה-Zero ETL של אמזון אופן סרצ' עם S3. אנחנו רואים ומבינים מהלקוחות שלנו שניתן לסווג את הדאטה שלהם לשני קבוצות עיקריות. צד אחד יש לנו את ה-Primary Data, זה דאטה שאנחנו נרצה לטעון אותו במלואו אל תוך Amazon Open Search. זה דאטה שאנחנו נדרשים לתשאל אותו בתדירות גבוהה ביום-יום שלנו, אם זה לניטור ותחקור של לוגים. אבל מצד שני יש לנו גם Secondary Data, נתונים משניים, שלאו דווקא נרצה לטעון אותם לתוך Amazon Open Search במלואם או בכלל, וזה יכול להיות משיקולים כלכליים כאלו ואחרים, או שזה דאטה שאנחנו לא באמת מתחזקים או נדרשים לתשאל בתדירות גבוהה. זה יכול להיות VPC Flow Logs, זה יכול להיות S3 Access Logs, אנחנו קוראים להם נתונים משניים, ואותם לרוב אנחנו נרצה לשמור ב-S3.
אבל מבחינת גודל הנתונים אנחנו יכולים לראות שלרוב primary data הוא די קטן בשטח האחסון שלו לעומת secondary data. אז מה שאנחנו עשינו בעצם הוא להרחיב את היכולות של Amazon Open Search לתחקר דאטה שיושב בתוך S3 באמצעות פיצ'ר שמגיע out of the box. אז חברים, Zero ETL Integration עם Amazon S3 בעצם מאפשר לכם לבצע direct queries מעל הדאטה שלכם שיושב ב-S3. אתם יכולים לתחקר את הדאטה שלכם איפה שהוא יושב עם minimal duplication ו-Zero ETL. אז בואו נסתכל רגע על הארכיטקטורה ונבין איך זה עובד. מצד שמאל אתם רואים את Open Search ואת הדשבורדינג. שם יושב באמת הפריימרי דאטה שלנו. באמצע אתם רואים את הדרך שבה אנחנו מייצגים את הדאטה שיושב ב-S3, הסקנדרי דאטה. אז חברים, למי שלא מכיר, AWS Glue זה שירות שמאפשר לנו לייצר דאטה קטלוג. למעשה אנחנו מייצגים את הדאטה שיושב בתוך S3, באמצעות Glue Tables, ואת הטבלאות האלה אנחנו חושפים אל תוך Amazon Open Search. אבל יש לזה מחיר. זה לא בהכרח הדבר הכי יעיל מבחינת פרפורמנט, וזה לבטח לא הסטנדרט שאנחנו רגילים אליו, כאשר אנחנו משתמשים באמזון אופן סרצ'. ולכן יצרנו ופיתחנו כמה שיטות לאקסלרציה, אם זה skipping index, materialize view ו-covering index. ואם אני מזכיר שיטות אקסלרציה, אני רוצה לעבור אתכם בקצרה על שיטות האקסלרציה, ולמפות אותם לפי use cases. אנחנו עבור אד-הוק queries נרצה להשתמש בסקיפינג אינדקס, זאת שיטה ששומרת מטה דאטה על המידע שיושב ב-S3. זה יכול להיות ערכים של מינימום ומקסימום של עמודה מסוימת, tenant ID, timestamp וכן הלאה. ובשיטה כזאת ששומרת מטה דאטה, אנחנו למעשה יכולים לייצג כמויות מאוד גדולות של מידע, שההלכה למעשה נמצא ב-S3. שיטת האקסלרציה הבאה, materialize view, נועדה לאפשר לנו לייצר אגרגציות מורכבות על הדאטה שלנו, וזה יכול להיות נהדר למי שרוצה לבנות דשבורדינג על דאטה שיחזור אליו במהירות ויושב ב-S3. Covering Index נועד עבור מי שרוצה לקבל את כל ה-full-blown open search experience, כי בשיטה הזאת אנחנו בעצם טוענים חלקים מאוד גדולים של הדאטה אל תוך Amazon Open Search. אז כמובן שזה יחסית כבד מבחינת ה-storage footprint, אבל מצד שני זה גם הרבה יותר performant. עד כאן לגבי יכולות של Zero ETL עם S3. אני רק אזכיר שלאחרונה הוספנו יכולות ETL חדשות עם DynamoDB ו-DocumentDB, שכל מטרתה היא להקל עליכם בלהעביר דאטה משירותים חיצוניים אל תוך Amazon Open Search. ואם דיברנו על אינטגרציות חדשות של Amazon Open Search עם שירותים חיצוניים, אני רוצה לעבור איתכם על סוגי החיפוש החדשים שהוספנו ל-Amazon Open Search, אם זה בעקבות ולכבוד מהפכת ה-GenAI. אנחנו מבינים בעצם שהשיטה שבה משתמשי הקצה מבצעים חיפוש השתנתה והתפתחה במרוצת הזמן. אז אם התחלנו ממודל החיפוש הבסיסי, Keyword Search, שקיים כבר עשרות שנים, מה שנקרא חיפוש לקסיקלי, היכולת שלנו לקחת מילת מפתח ולחפש אותה או התאמות שלה על גבי המסמכים, היום יש לנו כבר חיפוש סמנטי. חיפוש סמנטי זה בעצם חיפוש שמנסה להבין את כוונת החיפוש של המשתמש, ואני אתן דוגמה. אם אני ארשום a cozy place to watch TV, אז חיפוש לקסיקלי יחזיר לי TVs, יחזיר לי טלוויזיות, כי הוא מצא התאמה של המילה. חיפוש סמנטי, כזה שמנסה להבין את כוונת החיפוש שלי, הוא יחזיר לי קורסאות. אוקיי? שיטת החיפוש ההיברידי זה בעצם שיטה שבעצם מאפשרת לי לשלב גם חיפוש סמנטי וגם keyword search בשאילתת חיפוש אחת. ואחרון, conversational search, בעצם שיטת חיפוש שמאפשרת לי לשמור את הקונטקסט של השיחה ולהשתמש באותו קונטקסט על מנת להשאיר את הפרומפט עבור מודל ה-LLM שלי, ה-Large Language Model. כל סוגי החיפוש החדשים כמובן נתמכים על ידי Machine Learning Models, ואת כולם אתם יכולים לקבל עם Amazon Open Search. אז אם ראינו כי הדרך שבה משתמשי הקצה מבצעים חיפוש השתנתה והתפתחה, אני רוצה לעבור איתכם על סוגי החיפוש שנתמכים היום באמזון אופן סרצ' כדי לתמוך בדפוסי החיפוש החדשים. אז בבסיס מנוע החיפוש שלנו יש לנו את ה-Keyword Search, שזה Text Search קלאסי. בנוסף יש לנו את ה-Neural Sparse Search, שזו בעצם שיטה חדשה ויעילה לבצע חיפוש לקסיקלי על מילות מפתח על ידי ייצוג נומרי של מילים בודדות. אנחנו למעשה נמיר מילים בודדות ולא את כל שאילתת החיפוש שלנו לווקטור,
ולכל מילה אנחנו ניתן את הסקורין שמייצג את מידת הרלוונטיות שלה. תחת answer trivial יש לנו semantic search, שזה חיפוש וקטורי קלאסי, ANN ו-KNN. בנוסף, יש לנו multimodal search, שזה בעצם היכולת שלנו להשתמש במודלים שהוכשרו על מרחב embedding שמשותף לאלמנטים של טקסט ותמונה. אני בעצם יכול לשלוח כקלט לשאילתת החיפוש גם טקסט וגם תמונה בשאילתה אחת. Hybrid search, הזכרתי, זה היכולת שלנו בעצם לשלב חיפוש סמנטי וחיפוש קלאסי, sparse retrieval, בשאילתה אחת. ואחרון, conversational search, זו בעצם היכולת שלנו לממש רג, על ידי כך שאנחנו מאחזרים תחילה מסמכים באמצעות חיפוש וקטורי, ומאשרים את השאילתה ואת התוצאות עבור מודל ה-LLM שלנו. אז בואו נראה workflow של שימוש באמזון אופן סרצ' כדאטאבייס וקטורי. מצד שמאל אתם רואים את ה-raw data שלנו, אם זה תמונות, מסמכים, קבצי אודיו. אנחנו מעבירים את ה-raw data דרך machine learning model, שיודע להמיר אותו לווקטורים. ויש לנו שתי אפשרויות, יש לנו dense vector retrieval ו-sparse vector encoding, סליחה. אוקיי? ברגע שהמרנו את הדאטה שלנו לווקטורים, אנחנו מאנדקסים אותם אל תוך אמזון אופן סרצ' ומאותו רגע הדאטה הזה זמין עבור משתמשי הקצה שלנו. אבל יש לנו את ה-Neural Plugin שמאפשר לנו לייעל את כל התהליך שהצגתי לכם בשקף הקודם, על ידי כך שהוא מאפשר לנו לטעון את הדאטה שלנו ישירות אל תוך אמזון אופן סרצ'. פיתחנו תשתית framework בעצם של קונקטורים שמאפשרים לאמזון אופן סרצ' לצאת החוצה אל שירותים חיצוניים של AIML ו-GenAI כגון אמזון SageMaker או אמזון Bedrock, וברגע שאנחנו טוענים את הדאטה שלנו אל תוך אמזון אופן סרצ' הוא יודע לצאת החוצה בקריאת API, לקבל את האמבדינג ולאנדקס את המידע בתוך הדאטאבייס הווקטורי שלנו בצורה שהיא יותר מנוהלת עבורנו. אז אם דיברנו על וקטורים, חשוב לי מאוד וכדאי, אני מאוד ממליץ, על סשן נהדר שהולך לקרות באחת וחצי מיד אחרי הסשן שלנו, בחדר פה ליד, שמי שיוביל אותו הם דאטה אנליטיק ספשליסט, אביחי מרציאנו, לאונית קורן וגיל אמסלם מבוקין. בסשן הזה הם בעצם ישתפו אתכם מהידע והניסיון שלהם על עבודה עם Machine Learning Models על דאטאבייס וקטורי. בואו נחזור רגע לזכור את סוגי החיפוש. והפעם, Hybrid Search. בעצם מצד שמאל אתם רואים שאילתה, שמאפשרת לי להגדיר איזו סוגי חיפוש אני רוצה לבצע. יש לנו שני סוגי חיפוש. האחד, חיפוש טקסטואלי, חיפוש לקסיקלי, והשני, חיפוש וקטורי. כפועל יוצא מכך, יש לי שני שיטות סקורין שונות. אנחנו בעצם נשתמש באלגוריתם של BM25 עבור חיפוש לקסיקלי, ו-KNN עבור חיפוש וקטורי. ומכיוון ששתי שיטות הסקורין פועלות בסקיילים שהם שונים אחד מהשני, פיתחנו תהליך של נורמליזציה וסקורין קומבינשן, שמאפשר לנו לקבל סקור אחיד. בשלב האחרון אנחנו נלך ונעשה פאץ' לכל המסמכים שנמצאו רלוונטיים לאותו סקור אחיד, על מנת שנוכל להחזיר אותם בשאילתה למשתמשי הקצה שלנו. חיפוש נוסף, חיפוש המולטימודל, בעצם מאפשר לנו, כפי שכבר ציינתי, לבצע שאילתות חיפוש שמקבלות כקלט גם טקסט וגם תמונה. אופן סרצ' יודע לעבוד עם מולטימודל אמבדינג מודל, שיודע להמיר טקסט ותמונה לבקטור יחיד. ולאמזון יש מודל שנקרא אמזון טייטל מולטימודל אמבדינג, שהוא פרפס בילד בדיוק בשביל המשימות מהסוג הזה. אז אני יכול מצד אחד לתאר בצורה טקסטואלית מה מטרת החיפוש שלי, אבל אז אני יכול גם להוסיף תמונה שמתארת בצורה ויזואלית את מטרת החיפוש שלי. כל הדבר הזה כמובן נתמך על ידי תשתית הקונקטורים שהזכרתי מקודם. עכשיו אני רוצה שנתקדם, אני רוצה להראות לכם איך בחירה של סוג חיפוש יכולה להשפיע על מידת הרלוונטיות של התוצאות שאנחנו מקבלים. אז יש לנו כאן Web Application, שמאחורי הקלעים פונה בקריאת API ל-Open Search. Web Application מאפשר להגדיר לי את כל סוגי החיפוש שכרגע סקרנו. אני אתחיל מ-Keyword Search. האינפוט שלי, לא מזמן עברתי לבית חדש, ומי מאיתנו לא רוצה להתחדש בשפה חדשה, אז אני מחפש Trendy Sofa. אוקיי, אז זה האינפוט הטקסטואלי שלי, סוג החיפוש הוא חיפוש לקסיקלי, לבצע את החיפוש ובואו נראה איזה תוצאות אני מקבל. אז אפשר לראות שבהכרח קיבלתי ספות, אבל לא רק. חלק מהתוצאות של החיפוש, יש כאן משקפי ראייה, יש כאן נעלי ספורט, וזה לא בהכרח מה שחיפשתי. הם בהכרח טרנדים, אבל לא ספה. בשלב הבא אני אחליף את סוג החיפוש שלי לחיפוש וקטורי, חיפוש סמנטי. האינפוט הוא אותו אינפוט, טרנדי סופה.
בואו נראה איך זה משפיע על מידת הרלוונטיות של התוצאות. אני עובר לחיפוש וקטורי, מבצע חיפוש, ואני מרגיש טיפה יותר מרוצה, כי בהכרח קיבלתי אך ורק ספות, וזה בהכרח הייתה מטרת החיפוש שלי. שלב הבא, חברים, בואו ננסה לבצע חיפוש של מולטימודל. הייתי אצל חבר, הייתי ספה מגניבה, צילמתי אותה. אני רוצה ספה בסגנון של אותו ספה שראיתי אצל החבר. אני מעלה תמונה של אותה ספה, אני אשנה את סוג החיפוש למולטימודל, אתם תראו שהאינפוט שלי יהיה הפעם אינפוט טקסטואלי של טרנדי סופה, אבל חלק מהאינפוט יהיה גם התמונה שכרגע העליתי, ואנחנו תכף נראה אותה. נבצע את החיפוש, העליתי ספה אפורה, ספה בסגנון נורדי, ואתם רואים גם את התוצאות. תכף נראה אותם, נגלול למטה. התוצאות הן לא רק ספות, אלא הן בהכרח ספות שמאוד תואמות את סגנון הספות שאני חיפשתי בהתאם לתמונה שהעליתי. איך נראית הארכיטקטורה מאחורי הקלעים? באמצעות יש לי Client Application שמבצע קריאות API אל Amazon Open Search. Amazon Open Search, באמצעות תשתית הקונקטורים, ידע לפנות אל המודל הרלוונטי בהתאם לסוג החיפוש שביצענו. אז אם ביצענו חיפוש של מולטימודל, מוגדר לו קונקטור שהוא יודע לגשת לבדרוק ולהשתמש ב-Amazon Bedrock Titan Multimodal Embedding Model, ועבור חיפוש וקטורי הוא ידע לפנות לאיזשהו endpoint של SageMaker שמארח Embedding Model משלו. אז איך אפשר בעצם להתחיל ולהשתמש בכל סוגי החיפוש שכרגע עברנו עליהם? דרך אחת שמאוד מקלה עליכם היא דרך המנג'מנט קונסול של Amazon Open Search. בעצם יצרנו אינטגריישן טאב חדש, אתם יכולים למצוא שם פורטפוליו שלם של CloudFormation Template, שיאפשרו לכם בעצם בכמה קליקים פשוטים להרים אינטגרציות חדשות בין Amazon Open Search אל שירותי AIML חיצוניים. דרך נוספת שבה אנחנו יכולים להתחיל להשתמש ב-Amazon Open Search כדאטאבייס וקטורי, באמצעות Amazon Bedrock. ל-Amazon Bedrock יש פיצ'ר שנקרא Knowledge Base, שזה בעצם מאפשר לנו לממש רג מנוהל. הדאטאבייס הוקטורי הדיפולטיבי עבור Amazon Bedrock Knowledge Base הוא Open Search Serverless. אז בעצם Knowledge Base סורק את המידע שלכם שיושב ב-S3, ממיר אותו לווקטורים ומאנדקס אותם בתוך Open Search Serverless. בשלב השאילתה הוא בעצם ימיר את השאילתה שלכם גם כן לווקטור, יבצע חיפוש וקטורי מעל Open Search Serverless וישאיר את הפרומט שלנו עבור מודל ה-LLM. לפני שאנחנו מסיימים, מאוד חשוב לי לעשות ריקאפ על כל הדברים שהצגנו לכם. התחלנו, רועי בעצם התחיל בלשתף אתכם על כל ההכרזות החדשות בעולמות האופרציה של Amazon Open Search. אם זה משפחת ה-OR1 והשיפורים שאתם יכולים לקבל באמצעותה, אם זה Open Search Serverless והתמיכה החדשה שלו בחיפוש וקטורי, רועי גם המשיך ושיתף אתכם ביכולת ingestion מנוהלת שמאפשרת לכם לשנע דאטה אל תוך Amazon Open Search בצורה יחסית קלה ופשוטה. הזכרתי על יכולות ETL של DynamoDB ו-DocumentDB, שגם כן, מטרתם היא לעזור לכם לשנע דאטה ולטעון דאטה אל תוך Amazon Open Search. אבל, למקרים שבהם אנחנו לא נרצה להעביר את הדאטה או לטעון אותו אל תוך Amazon Open Search, דיברנו על יכולות של Zero ETL עם Amazon S3, כאלו שמאפשרות לכם לתחקר את הדאטה איפה שהוא יושב. הדבר האחרון שדיברנו עליו הוא כל סוגי החיפוש החדשים שנתמכים היום ב-Amazon Open Search, אם זה בעקבות ולכבוד מהפכת ה-GNI. אז מה נותר לנו לעשות? נותר לי לבקש ממכם להוציא פלאפונים, לסרוק את ה-QR code שעל המסך ולעשות סאבסקרייב לערוץ היוטיוב של AWS ישראל. חברים, יש שם המון תכנים מקצועיים, כל הסשנים מהיום הזה גם כן יעלו לאותו ערוץ. כל התכנים כמובן הם בעברית ואנחנו משתדלים מדי שבוע להשאיר את הערוץ הזה ועוד ועוד תכנים רלוונטיים עבורכם. אתן לכם כמה שניות. דבר אחרון, חשוב לי להגיד, היה לי לעונג לארח אתכם ולשתף אתכם, לכולנו, אז תודה רבה על ההקשבה. אני מאוד אשמח, אם כבר הפלאפונים בחוץ, לסרוק את ה-QR code כדי למלא את סקר בעצם לגבי הסשן הזה, זה מאוד חשוב לנו. אני רוצה להודות שוב לדן מיות פה ולרועי גמליאל שלנו. ושיהיה לכם המשך יום סאמיט פורה ומענה, חברים. תודה רבה.